אז מה קורה חברים? לעוד סרטון. קודם כל מי שלא יודע, הסרטון הזה יהיה בערוץ של מעיין יעקובוביץ'. עכשיו אני עוד פעם בתוך המשחק הזה, ותודה על 19 צפיות בסרטון החדש שלי. ממש מקווה שנגיע ל-30, אני רוצה 30 צפיות, ובואו נתחיל משחק ראשון. וחברים, תודה על הצפיות. אני נכון אמרתי לכם בסרטון הבא שאני רוצה גם אני רוצה צופים וגם להירשם לערוץ. בא לי פשוט זה רק ללחוץ על הפעמון. מי זהו, הצלחתי להפקיע סל, עוד סל, לא, זה אף לי. טוב, מה זה פרסונל? אני מקווה שנגיע להמון צפיות והמון זה, ואני רוצה שנגיע ל1,000 רשומים, ככה אני יכול לעשות לכם לייבים. אז אם אתם רוצים לייב של פורטנייט, הלייב הזה עולה